דרך. הדרך זה, אם אנחנו, ואם רוצים להרחיב את זה יותר, הדרך זה בעצם לא להגדיר. מה הדרך שלך? הדרך שלי זה אל תגדיר. מה זאת אומרת אל תגדיר? מה המהות של העניין? לא יודע מה הרקע פה, אבל נסביר את המהות של העניין. בקבלה, בפילוסופיה, איך שלא נקרא לזה, איך שלא נגדיר את זה, העולם שלנו היה לפניו אין עולם. זאת אומרת, כאילו היה לפני המפץ הגדול ואחרי המפץ הגדול, לפני בריאת עולם ואחרי בריאת עולם, בסדר? עכשיו, מה היה לפני? מה היה לפני הכל? לפני הכל היה הבלתי מוגדר. ההבדל בין עכשיו ללפני המפץ הגדול, זה שלפני המפץ הגדול הדברים לא היו מוגדרים ועכשיו הם מוגדרים. מה הכוונה? מה לדוגמה? נגיד שיש פה שתי ידיים. לפני המפץ הגדול שתי ידיים אלה היו אחת. היו באותו מקום. למה? כי לא היה מקום ולא היה זמן. זה אומר שכל המקומות בעולם היו באותו מקום, לצורך העניין, וכל האירועים בכל הזמנים היו באותו רגע. עכשיו, אם ניקח את כל האירועים בכל הזמנים לרגע אחד, אז אין שום דבר. כי מה מגדיר את האירוע? מה שונה, כאילו, יש עכשיו ויש אחר כך, אבל אם אנחנו נחבר את שתת, אם ניקח את כל התמונות ונשים תמונה אחת, לא נראה כלום. ונשים תמונה על תמונה על תמונה על תמונה על תמונה, לא ראית כלום. אוקיי, עכשיו, לפני המפץ, או לפני הבריאה, הכל היה אחד. הכל היה בלתי מוגדר. הכל לא היה מצומצם, לא היה מוגדר ככה או ככה. והתהליך של הבריאה זה היה בעצם ההיפרדות. כאילו לקחו דבר אחד, כאילו זה כמו היה, נגיד ניקח את סך כל המצבים האפשריים ונשים אותם כתמונות. עכשיו ניקח את כל התמונות האלה לדבר אחד. עכשיו התהליך של הבריאה זה בעצם ההיפרדות של התמונות, ואז נוצרות לך מציאויות שונות. עכשיו כשאני אומר לבן אדם אל תגדיר, הכוונה תחזור למצב הראשון שבו הכל היה אחד. זה המהות של אל תגדיר. הרע הוא כשאתה מגדיר. אתה אומר, את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה. אז רע לך. כי אתה מגדיר שאתה רוצה את זה. אבל אם אתה לא מגדיר, אתה בעצם חוזר לעמדת הכוח לנקודת ההתחלה.